הופה. יש, יש. יש. טוב חברים, אני אתחיל את הבוקר שלי עם המבריק. הגעתי עם סט של דיווה לטאו 1050, סטרדיק 4000, חוט 1.5 PE. בואו נראה מה יהיה היום, שיהיה בהצלחה. נתחיל את הבוקר עם המבריק. כמו שאתם רואים, יש שתי סינגלים גדולים. הרבה אומרים לי מה זה הכסים הגדולות האלה, אבל הם לא מבינים שלפלמידה זה מושלם. ברגע שהיא נתפסת, אין סיכוי בעולם שהיא תשתחרר. הבאתי עוד מבריק אחד חדש. שוקל 30 גרם. נשתמש בו בהמשך. יאללה, שיבה. הופה, הופה. עמוקי, הברכה שלך עזרה? עזרה, עזרה הברכה שלך. עזרה הברכה שלך, מוקי, עזרה. אין, הוא נתפס חזק. אין. פלמיד על המבריק. פלמיד הנחמדה על המבריק. כן חברים, תראו על מה נתפס. לא, הוא ראה את התקיפה יפה, אה? יפה את הקפה, אה? מוקי, סתכל, סתכל, שתי הסינגלים נתפסו עליו, סתכל, תראה מה זה סינגלים, סתכל, בחיים הוא לא ישתחרר. איזה יופי, איזה יופי.
הקופה. יש, יש. יש. גדול. כן, יפה, סוף סוף. פסל ג'יג. למטה. יש לי סינגל למטה.
אני אגיד לך, בעומק עדיף לשים בי, לא חובה את הקרס למטה, אבל פה, לפעמים אתה גורר את הקרס, אתה שומע? הוא תוקף לך את הקצה. וואי וואי, מה קרה הטלפון? אופה, אופה, אופה. מה זה? וואי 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 וואי, רוני פלמידה, רוני רוני רוני, שים אצלך בכיס את השקיות האלה אם נצטרך. שים פה, שים פה, אחרי זה שים. לא צילמתי אותה, אתה יודע? הבוקר היה כפור עכשיו.